הם חייבים להתפלל בקול כל כך רם. אתם לא יכולים להתפלל בשקט, כמונו. בייבי, אני לא זוכר מתי הפעם האחרונה ששמעתי אותך מתפללת. אתה רואה כמה שאני שקטה? על מה את עובדת? זה פרויקט חדש, פרויקט לשיקום של בניין, שחציו באו-האוס וחציו בית ערבי. הכי הרבה. נשמע מדהים. מאוד בעייתי. מה כל כך בעייתי? תראה, שני החללים לא מתחברים בכלל. תראה, כדי לעבור מהחלל העליון לתחתון למשל, אתה צריך לצאת החוצה ולרדת במדרגות. אין היגיון. אני בטוח שאת תצליחי לסדר את זה. מה איתך? איך הסרט שלך מתקדם? האמת שאני קצת תקוע. אתה רוצה שאני אקרא? אני אשמח. אוקיי, תביא. האמת שאני שלחתי לך בבוקר, במייל. אני אכתוב את הסיסמה שלי. הופה. אני רואה שהעלילה מתרחשת בבית שחציו באו-האוס וחציו חירבה. זה מקריות. אני מודה שאני הצצתי במקט שלך וקיבלתי השראה. בייבי, כל מה שאתה עושה זאת העתקה שלי. תודה. תודה. אוקיי, אז זאת אומנית ערבייה שחיה בבית יהודי. כן, את מבינה, העלילה זה כאילו מתרחש במציאות שבה הערבים ניצחו במלחמה על הארץ. ב-48? ב-48 היהודים ניצחו, ואז ב-73 הערבים ניצחו. אוקיי. אז מה הבעיה? הבעיה היא שאין לי סוף. מפה זה דווקא נראה שיש לך סוף. קצת אלים. בייבי, תגידי, איך זה שתמיד אצלך בסוף הדמות הנשית מתה? קצת מלחיץ. אני לא יודע, אנשים אוהבים אלימות, את יודעת. אנשים אוהבים הרבה דברים. אנשים אוהבים רומנטיקה. תראה, בייבי, הייתי שמחה לעזור לך, אבל האמת שאני חייבת לסיים את הפרויקט הזה עד מחר. אז אני אגיד לך מה נעשה. אתה תמשיך לשחק על המקט שלי, שהתחלת לשחק בלי רשות, אני רואה. ואני פה יישב ויעבוד, ואני ככה אקשיב בחצי אוזן, ואם יהיו לי רעיונות, אני אעזור לך. אוקיי? אוקיי. אני בטוחה שתוכל למצוא סוף קצת פחות אלים. נעשה. סבבה.
שירין! סלמה. וואו, איזה בית, חלל מדהים! תמיד היה לך כל כך הרבה מזל עם דירות. כן. חבל שאין לי כל כך הרבה מזל עם גברים. דווקא לפי מה שאני שמעתי, יש לך לא מעט מזל בזמן האחרון. כן, מה שמעת? תגידי, סלמה, מה זה הבורקה הזאת? זה... חיג'אב. לייק? אני לא יודעת, זה קצת מלחיץ. מה מלחיץ אותך? מה, את כאילו מתחזקת? את זוכרת את הרזידנסי הפן-ערבית שהייתי לאדריכלות נאו-ערבסק באלכסנדריה לפני חודש וחצי? כן. פגשתי שם מישהו. בחור מקסים, מהנדס. בכל יום היה לוקח אותי לראות את הפירמידות. זה היה פשוט רומן על אמת, כמו נולדי. יום אחד התעוררתי במלון לבד. הוא פשוט לא היה שם. סלמה. התחלתי לשתות. הלכתי גם להרבה מועדונים, את יודעת, הסצנה באלכסנדריה מאוד מאוד לוהטת. אבל אני לא ראיתי שום דבר. למעשה, בשלב הזה אני כבר לא ראיתי אפילו את עצמי. יום אחד לקחו אותנו לשייט על הנילוס. אני זוכרת שעליתי על הדק ואמרתי לעצמי, סלמה, את במקום הכי יפה בעולם, אבל את לא מאושרת. ואז פתאום ראיתי אותו ושמעתי אותו. את מי? את אללה. אוי נו באמת. את לא מאמינה לי? סלמה, את חייבת להודות שזה קצת מגוחך. ואומנות מודרנית זה לא מגוחך? אומנות מודרנית זה הכי מגוחך. אפרופו, מה דעתך על הציור החדש שלי? זה מעניין, אבל את שונאת אותו. לא, אני לא שונאת אותו, אבל זה בסדר, סלמה, את לא צריכה לנחם אותי, אני בעצמי כבר משועממת מהעבודות שלי. בדיוק, השעמום הזה, על זה אני מדברת. נמאס כבר מכל המודרניזם שהיהודים הביאו איתם מאירופה. הגיע הזמן שנתחבר לשורשים שלנו. בגלל זה את לובשת את הבורקה הזאת? חיג'אב. תגידי, שירין, כמה את משלמת פה על הבית הזה הנהדר? לא משלמת כלום. אבא שלי קנה את הבית הזה מיהודי אחרי המלחמה. יש משפחות שיש להן את כל המזל עם נדל"ן. מה זה? אומר. סלמה תכירי, זה אומר, החבר החדש שלי. אומר זאת סלמה, חברת ילדות שלי ומעצבת פנים מוערכת. היא תעזור לנו עם העיצוב של הבית. נעים מאוד, סלמה. אומר. טוב, אני רואה שאתם מסתדרים נהדר. אני קופצת להביא לנו משהו לשתות, פשוט הבית ריק לגמרי, אני
פוצת חינאווי להבינה. אל תעשו שום דבר שאני לא הייתי עושה. זומר. סלמה. ספר לי קצת על עצמך. מאיפה אתה בא? אני מגיע מברלין. ברלין. ומה אתה עושה בברלין, אם מותר לשאול? אני לומד ספרות גרמנית. מרתק. את מתעניינת בספרות גרמנית? אני בקושי קוראת קומיקס. סתם. אבל אני נורא אוהבת ספרות צרפתית דווקא. אני מאוד אוהבת את ההוא, איך קוראים לו? ז'אן סול פרטר. את מתכוונת סרטר. אני מתכוונת סרטר. תגידי, מה דעתך על הציור החדש של שירין? כן. תראה, אני ניסיתי להתבונן עליו, אבל אני לא יודעת, יש איתו איזושהי בעיה, לא? תסתכלי רגע בחלום. אוללה. זה פורמידבל. עכשיו תסתכלי שוב בציור. מבינה למה אני מתכוון? ברור. אני אמרתי לה בדיוק את אותו דבר בקשר לעיצוב של הבית. די נמאס כבר מכל הבאו-האוס הזה. את יודעת שבאו-האוס זה מילה בגרמנית. אתה מדבר גרמנית? תגיד משהו. mein Pferd זה אפרטיסט קפוט. מה זה אומר? הטלוויזיה שלי מקולקלת. הטלוויזיה שלך מקולקלת. מה פספסתי? שום דבר, פשוט עומר סיפר לי על הטלוויזיה שלו שהיא מקולקלת. הטלוויזיה שלו? אבל אין לנו בכלל טלוויזיה. לא, זה היה באמצע משפט בגרמניה. רגע, מה זאת אומרת אין לנו טלוויזיה? אתם עוברים לגור פה יחד? זה באמת מצדיק כוסית. צודק. לחיי האהבה. חי. עומר? מעולה. מה זה? בציר 48. וואו. איפה הצלחת להשיג יין כל כך עתיק? האמת שפשוט הורדת את המעמדף, אני לא יודע. תגידו, לאן הדלת הזו מובילה? זאת הדלת למרתף. אבל אבא שלי אמר לא לרדת לשם. מרתף? אני חייבת לראות את המרתף הזה. סלמה לא, אל תלכי לשם. זה קריפי. אני אוכלת קריפי לארוחת בוקר. קריפי קורנפלקס.
מתקדם. הצלחת לסגור את הבעיה? כאילו, לקשר בין שני החללים? תראה. על פניו, הפתרון מאוד פשוט. בסך הכל צריך לשבור חור במדרגות, ואז להוריד, זאת אומרת, לשבור חור ברצפה ולהוריד מדרגות למטה. להפוך את המקום לסוג של דופלקס. נשמע סבבה. מאוד בעייתי. למה? מסתבר שהחלל התחתון, הכי הרבה, בכלל לא קיים מבחינת הרשויות. הוא לא רשום בטאבו, אין עליו פרצלציה, אין עליו שום רישום במינהל מקרקעי ישראל. כנראה זה קרקע שהולאמה באי שם. לא קיים. מה, כאילו כמו משולש ברמודה כזה? מה זה כאילו עוד קטע מה-80s? בערך לא משנה. באמת לא משנה. מה שבאמת משנה זה מה קורה במרתף. מה? אומר יורד אחריה? מה? הרי ברור שקורה משהו בין אומר לבין סלמה, לא? אני לא יודע. לא חשבתי על זה. אז אולי כדאי שתברר. במרתף. אני לא מאמינה. יש כאן לפחות איזה 60 מטר רבוע שלא רשומים בטאבו. מה זה? מי אתה? מה אתה עושה כאן? אני חי כאן. זאת אומרת, טכנית אני מת כאן. מה זאת אומרת? זה היה הבית שלי. וכאן ממש איפה שאת עומדת זה היה הסטודיו שלי. אני הייתי קוריאוגרף. עד המלחמה. איזה מלחמה? על מה אתה מדבר? את לא זוכרת את זה, את צעירה מדי. אבל אני זוכר את זה כאילו שזה היה אתמול. 12 בלילה. בדיוק עבדתי על יצירה חדשה. האמת שהייתי די תקוע, הייתי באיזה סוג של מנטל בלוק. פשוט התעמדתי ובאיתי בקור. פתאום הטלפון מצלצל. ותוך חצי שעה אני בחזית. ואז מטוסים, ופגזים, תותחים יורים בכל מקום. ואני רץ בשדה. ואז הבור. הבור?
אני יורד למטה. אני נמצא בבונקר שכזה 3 מטר עבורה. ובחוץ יריות. תודה. פתאום זה הופך למנגינה בתוך הראש שלי. והגוף שלי מתחיל לקרות מבפנים. וצר לי המקום. אני לא יכול להתאפק. זה חזק ממני. והאור בקצה המנהרה קורא לי לצאת. ואז אני עומד בשדה הקרב. סביבי החיילים יורים. ואני רוקד. אז אני מטפס על הטנק ומתכונן לבצע את הצעד האחרון שלי. הגרנד פינאל. אני מזנק באוויר. ושנייה לפני שאני עושה את הצעד האחרון שלי. תעזרי לי למצוא את הצעד האחרון. תעזרי לי למצוא את הצעד האחרון. סלמה? סלמה? סלמה! את בסדר? כן, אני בסדר. מה, דאגת לי? אני לא... תגיד, עומר, איך זה שאתה כל כך לחוץ במחיצתי, לא כל כך לחוץ. זה אולי בגלל שאני דתייה? אתה יודע, אם זה כל כך מלחיץ אותך, אז אולי יש שם משהו שמדבר אליך. תנסה להתפתח לזה. כל מה שאתה צריך לעשות זה לומר לא, לא, סלמה, בואי לא נלך לשם, אוקיי? טוב, בסדר. נדבר על משהו אחר. איך בגרמניה? בסדר, את יודעת. האמת שקצת מוזר שם לפעמים. מוזר? למה מוזר? את יודעת. זה כל מה שקרה במלחמה. עם היהודים, כאילו. אז, נו באמת, עומר, אתה חייב להודות שזה קצת הגיע להם, לא? מה? אתה יודע, קודם כל הם היו באירופה היהודים, ואז הם עצבנו את האירופאים, אז הם זרקו אותם לכאן, ואז הם באו לפה ועשו לנו את המוות פה, אז זרקנו אותם מכאן. אתה חייב להודות שיש בעם הזה משהו שהוא קצת דפוק אולי ב-DNA או משהו כזה. סלמה, אני יהודי.
שירין יודעת מזה? מה פשוט, הגבר? מה? מי אתה? אתה לא יודע מי אני, אבל אני יודע טוב מאוד מי אתה. עומר! איפה אתה יודע שקראו לי עומר? אני יודע עליך הרבה מאוד דברים. אני גם יודע מי קרא לך ככה. אתה? לא, אבא שלך. אני הדוד שלך. שמעון? לא, לא. אברהם. אברהם, אתה יודע, אני הייתי בא ובדלת הייתי מבקש שוקיות, היו מביאים, הייתי אומר שהן יבשות, שאלתי אם זה מהבברית של הבן או מהבברית של הנכד, לא הייתי טיפוס כל כך מקובל במשפחה, בלשון המעטה. אברהם! אתה רקדן! קוריאוגרף, כן, הייתי. אבל כל זה לא חשוב. מה שחשוב הוא שאני יודע למה חזרת לבית הזה. ותן לי להגיד לך משהו, עומר. אין לך מה לחפש כאן. תחזור לגרמניה. אתה לא יודע על מה שאתה מדבר. אתה סתם קול בתוך הראש שלי. תחזור לגרמניה, עומר. אתה סתם קול בתוך הראש שלי. בייבי, אתה לא מאמין. מה? הילד חזרה מברלין. קלוט? היא פשוט לא מאמינה. אתה יודע שיש לה שם דירה? לילד יש דירה בברלין? כן, קנתה דירה. ב-400,000 שקל. 400,000 שקל? מה זה כלום? בדיוק. ברובע קרויצנבורג. וואלה. פשוט לא מאמינה שהיא חזרה. מה יש פה להאמין? אתה יודע, ברלין, אבל בסופו של דבר הכי טוב כאן, לא? הכי טוב כאן. כן. טוב, בוא נראה כמה טוב היה כאן השבוע למשל. בוא נפתח רגע שנייה. נעבור פה, בוא נראה. אוקיי. בשעה האחרונה, כן? חשד לדקירה בתחנה מרכזית באר שבע. המחבל נוטרל, כן? למרבה המזל. וההפתעה. בואו נראה מה עוד היה לנו השבוע. הנה, כביש 433. קשישה התנגשה בעמוד, וקשיש הזדמן למקום, חשד שמדובר בפיגוע, הוא התנפל על הקשישה בתוך צעקות שמע ישראל, לקה בליבו, הקשיש פונה לבית החולים הדסה. לקשישה שלום, אם דאגת. אוקיי. מה עוד קרה השבוע? שני חבר'ה מארגון פורצים שגרה, הם נאשמים עכשיו שהם ניסו להרכיב מצלמה על חמור, כן? הם נאשמים בזה שצער בעלי חיים, שם איזה האשמה, בכל מקרה סילקו אותם לסקנדינביה בסופו של דבר, אוקיי? ארגון להבה, 3 חבר'ה מארגון להבה ניסו לפרוץ להר הבית ולהקריב אפרוח בהר הבית, ברחבת הר הבית, לרגל חג עיד אל פיטר. מה? עיד אל פיטר, זה חג כזה של המוסלמים. בתגובה מתפללים מוסלמים, המון מוסלמי הסתער עליהם, במקום התפתחה קטטה, ויש פה אפילו תיעוד וידאו של הקטטה, בוא תראה את זה. אוקיי, הבנתי את הרעיון.
לא, רגע, יש פה קטע נהדר עם האפרוח, תראה. בייבי. את יודעת מה הבעיה שלך? יש לי תחושה שאתה הולך להגיד לי. את קוראת יותר מדי. הארץ. אתה יודע מה הבעיה שלך? אתה לא מבין כלום במחול. קום. תחזיק לי את היד. עזוב. עכשיו תפוס אותי. עכשיו אחורה. עזוב. תישא אותי. וואו. בייבי, אני לא ידעתי שאת יודעת לרקוד. כל בחורה יודעת לרקוד. מה אתה חושב, שסלמה ושירין לא הלכו לחוג בלט בגיל 6? אל תיתן לך חיג'אב להטעות אותך. אתה בא למיטה? תלכי את, תחכי לי, אני חייב לסיים כאן. אוקיי. אבל אל תבוא מאוחר. תבטיח, אני כבר בא. אל תשכח לצחצח שיניים. שירין, יש משהו שאני חייבת לספר לך בקשר לעומר. שירין? את זוכרת שעשינו שיעורי בלט בגיל 6? ברור. לא סבלתי את זה לרגע. את זוכרת שהמורה הייתה מציירת לנו את הצעדים שנזכור אותם? אני לא מאמינה. מצאתי אותו. סלמה, לא רצית לספר לי משהו על עומר? אני כבר חוזרת, אני צריכה לסדר משהו למטה.
שירין, מה סלמה סיפרה לך? שום דבר? היא הייתה צריכה לספר לי משהו? שירין. אני יהודי. אני יודעת. מה? נו, בחייך. ספרות גרמנית. ברלין. אני לא מפגרת. מה, וזה... זה לא מפריע לך? להפך. להפך. זאת הסיבה שאת איתי? אתה יודע, זה אולי היה ככה בהתחלה, אבל זה כבר לא. מה הבעיה שלך? הבעיה שלי, שירין, היא שאני לא מוכן להיות הכלבלב היהודי שאת שוכבת איתו בשביל לעצבן את אבא שלך. תעוף מהבית שלי. זה לא הבית שלך. מה? הבית הזה היה של המשפחה שלי עד המלחמה. רגע, חכה. אז בגלל זה אתה איתי? את יודעת, זה היה ככה בהתחלה, אבל זה כבר לא. אומר! חכה רגע! הנה אתה! חיפשתי אותך בכל מקום. מצאתי את הצעד האחרון. מה באמת? איפה? הפתרון הוא באומנות. תסתכל. האמת היא שאני אף פעם לא ממש הבנתי אמנות מודרנית. תסתכל טוב. Mm-hmm.